בטבלה הזו אנחנו רואים פה במרכז את שכונת, אתם רואים פה את המילה שכונת, שכונת והאולפנה, הפגישה הכי טובה, האולפנה, והמעניין ביותר שגם בית אל מופיע פה, כידוע שהשכונה הזו, שכונת האולפנה, היא בקרבת בית אל, אפילו כמעט חלק ממנה. בכל זאת פה רואים, כפי שאמרנו, הפגישה הכי טובה של האולפנה עם שכונת בית אל, ומעניין גם שהשנה תשע"ב מופיע פה. עכשיו המעניין ביותר זה כמובן מה שרואים פה. פה אנחנו רואים את המילה איום מופיע, ואיזה איום של הפינוי. מעניין ששניהם הפוכים, אולי מרמזים כפי שידוע על פי הקבלה, שהפוך זה דין, אבל ידוע שבדילוגים זה לא משנה, הפוך ישר. והפינוי מופיע פה, מאוד מעניין, זה דילוג שני בכל התורה כולה. כל חמש אותיות ככה שפגישה של שכונת האולפנה עם הפינוי, כמובן שזה משמע אותי, וכמובן שזה איום. איום שכמובן שיש לנו פה את ברק א', מעניין, ברק א', זה מה שיוצא פה, ברק א', שהוא המאיים כמובן, וזה מה שרואים פה, יכול להיות מאוד מעניין כפי שאמרנו, מופיע פה, עוד פעם נעבור על שכונת האולפנה, האולפנה, וכפי שאמרנו, בית אל, השנה צף שניין בית, והאיום של הפינוי של א' ברק. טוב, נקווה שהדברים לא יקרו כמובן, והכל על ידי תשובה ואמונה, כי כל התאחזות בארץ, כפי שכתוב בספרים, זה בזכות האמונה. תורה מצוות, כמובן, מעשים טובים. אם כן, ניתן השם באמת שנזכה לגאולה קרובה, חודשייה, כפי שכתוב בספרים, ראשי תיבות יער זה, אויבה יבושו ישובו רגע. כן, ככה כתוב בספרים, שזה באמת חודש שראינו, מלחמת ששת הימים, ירושלים. בכל זאת, שנה מסוגלת, אבל הכל רק בזכות האמונה והביטחון ושמירת תורה ומצוות, ביקור קדושה וטהרה.